Mamma da può capire chi ti va bene, se tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come ti viene in capo di I love you. Papà l'americano. בת בתואל הארמי, מפדן ארם אחות לבן הארמי לא לאישה. ויעתר לו אדוני בתר רבקה אשתו. I got places to go. People to see, time is precious. I look at my Cartier out of control. Just like my mind where I'm going. The women, the shorties know nothing but clothes. No stopping at my Pirelli's on. Unlike my jewelry that's always on. I know the storm is coming. My pockets keep telling me it's gonna shower. Call up my homies, it's on and popping the night cause it's meant to be ours. We keep a fadeaway shot cause we ballin' this platinum Patron every hour. Look mama, ow, you just like the flowers. Girl, you the truth with all that goody power. יתף משם ויחפור באר אחרת ולא רבו עליה ויקרא שמה רחובות ויאמר בוקר טוב. הריבו רועי גרר עם רועי יצחק לאמור לנו המים ויקרא שם הבוער עסק כי התעסקו עמו. אתם איתי ילדים? כן. ויחפרו באר אחרת ויריבו גם עליה ויקרא שמה שטנה. ויעתף משם ויחפור באר אחרת ולא רבו עליה ויקרא שמה רחובות.
בזרקור נושם. היום זה יום מאוד מיוחד בשבילי, יש לי בר מצווה, אני בן 13. אני מאוד אוהב מוזיקה, החלטתי לקחת את זה צעד אחד קדימה. וואי, אני מאוד מתרגש, אני מקווה שהשופטים יאהבו אותי. הצלחה. היי. ביי. שלום! היי, מה שלומך? בסדר גמור. איפה אתה גר? מעלה אדומים. ירושלמי. כן, בערך. יפה, ואתה במוזיקה הרבה זמן? לא, 2.5 ככה. מה תשאיר לנו? אני אהיה של רן דנקר. אחלה. יאללה, בהצלחה. אני אש, אני רוח, לא מוכר, לא ידוע, אני שביל שעובר וחוזר אלייך, אני גל, אני קצף ודמעה שיורדת על פניי, הסתכלי, התקרבי אליי, והנה אני כבר יושב לבד ורוקם לעצמי חלומות. הנה אני יודע שאת לא יכולה להיות. זה בא לי לצעוק, איפה זה היה עד עכשיו? תקשיב, לא, אתה משהו, אתה אומן, אתה מרגש, מה זה הזרקורים על העיניים שלך? אימא'לה, הייתי הולכת להופעה שלו, זה ילד מדהים. חבר'ה, יש פה פה אחד? כן! פה אחד. והנה אני כבר ישן לבד ורוקם לעצמי חלומות. הנה אני יודע. ויריבו רועי גרר עם רועי יצחק לאמור, לנו המים אני מת, ואת נושמת בלעדיי, וחיי הם ריקים, ואת גורמת לי להיות הילד בכיוון. אהבתי אז תמיד אלייך, תתקרבי אליי, והנה אני כבר ישן לבד ורוקם לעצמי חלומות. שלום. בן? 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 בן קום? די, היה לי יום ארוך. קום לאכול. זה היה לי יום קשה, צביעתי. טוב.